אני בפנים. בסדר? טוב, כבר אני אפתח. מה יש לך? יש מלא דברים. קיבלת גם את זה של 4 לג'נדרי מובטח? פתחת את זה איתי כבר. האמיתי שבלבנדר ריליישנשיפס. אז אתה נשאר. יאומו. רגע, אני לא רואה. עכשיו אני מסתכל, חכה, עדיין לא. חכה. תפיל. לא, אם יש לי עכשיו מראה לי את זה, לאבא שלי, אין לי כוח כבר. תעשה אופן הול. נפתח. חרא, יש לי להסכין על זה מהעבור הראשון, חרא. זה סקין יפה. יש לי אותו מהגיימפאס. עם רזי. מה? בסדר, זה לא מפעיל בגלל זה, חכה, הכל טוב, יש לך למעלה. זה מוד כמו אוברוואץ' של פעם. גיי. זה חודש הגאווה. כן, זה חודש הגאווה. תכף מתחיל עוד 6 ימים דרייב, שזה אומר רגע, שכחתי מה זה אומר. מה שזה עושה הדרייב, זה נותן לך להשיג מלא competitive points, ואז אתה יכול לקנות נשק את הנשקים המיוחדים, נכון? יש לך את הגולדן ופן, כזאת, משהו כזה. יש לך תכף את זה שמתחיל עוד 5 ימים. אני אומר לך, זה כמו פעם. אמרתי לו שיחדש בטיקטוק. כי זה כל הקטע, יענו, שזה אוברוואץ' אחד, הבנת? נעשה איזה משחק אחד כזה, ואם אתה לא רוצה, נעשה משחק אחר. מה, שיחקת איתה הרבה. עכשיו גם נמדות. אני מטריד את עמית, כי הוא לא יודע מה זה לבנדר ריליישנשיפס, למרות שהוא באחת כזאת. גם אתה לא יודעת שאמרתי לך, לא? אני גם לא יודעת שזה עושה לי בטיקטוק. יש איזה מישהו כזה. יאומה. כן, עכשיו הוא לא יודע מה זה. כן, יאמין בשביל להסתיר. זה אמיתי. שתיים, מה אתה רוצה? רגיל. רק איתנק אחד. 6 נגד 6. הוא כבר כפוף.
יואו, זה בן שרלי, לא That was a הספקתי learning להגיב. experience. We're outnumbered. Mind yourself. אני אוהב, אני עושה את זה גם, שזה כאילו, זה הגדרות שאתה עושה במיוחד, עשיתי את זה. למרות שזה מאוד חרא, אתה יודע למה? כי תוך שנייה, אם אתה מפסיד, אתה כאילו מפסיד כבר בהכל תוך שנייה. אם אתה מנצח, אז אתה מנצח בהכל ראש שנייה. אלוהים. Objective lost. מה? כן, כן, אני פה איתך, הכל טוב. אני מורכז פשוט, כי הם גרועים. אני מת, זה מה שקרה. וואו. טוב, הם די מזיינים אותנו. זה אחר במוד הזה, שתוך שנייה, תראה, תוך שנייה הם ינצחו עכשיו. What is that melody? הכל טוב, היא מתה. אני נהייתי מטורף עם הדמות הזאת. We're all soldiers now. מי הבראש שלך? זהו, הוא עושה אולט. יופי. זהר. יופי. היא עשתה את האולט פשוט, וגם אני עשיתי, אבל שזה עדיין. שכאילו, סתם עשינו שתי אולטים עכשיו ביחד, שזה באסה, אבל בסדר, כן. כי הם 6, לא 5. מה, היא מפגרת? שתזוז אחורה. Огонь по готовности. אני מת, נודר, אני מת. לא היה לי מה לעשות, הם כולם עליי. זהו, הפסדנו. אין, אמרתי לך, זה אחלה במוד הזה. תראה במוד הזה, במפה הזאתי. טוב, אני אשאר רק לראות אוף דה גיים, למרות שכאילו זה לא יהיה אנחנו לפי דעתי. כאילו לעשות עוד אחד כזה או שאתה לא רוצה? רגיל, נעשה רגיל כבר, יאללה. אוי, יצאתי בטעות בלעדיך, לא איתך, אוי. רגע, אני אזמין אותך שוב. יצאתי בטעות בלעדיך. עמיתי חושב שזה פוצי, להיות פוצי מוצי. אין לי כוח, אני כבר לא מתקן אותו שהוא יתחיל להגיד לאנשים אני ללמד ריליישנשיפ. הומו. אין לי נכון, אני אחת למיליון. מה? לא הספקת. אתה יכול לשנות עדיין. אז אני אעשה, הנה. תעשה עכשיו. עכשיו! לא, עשיתי לא טוב. שנייה, בטל. שם מקרס, רגע. עכשיו. שיחקתי גם קצת רדד, אבל פשוט כאילו, אתה מכיר את זה שאין לך כוח, כי אתה יודע שזה עומד לי שאם אני אכנס למשחק, אתה תהיה פשוט תקוע נפשית. זה למה אין כוח. You just
אבל אני בלי מזגן, אני מאוורר. נעים. אתה יודע עוד שבועיים אני עושה ניתוח להסרת משקפיים. עוד שבוע וחצי, ב-15. Traveling to New Queen No. Street. תראה, אני רוצה להראות לך את הסקינים החדשים שקניתי, די. הייתי חייב, היה לנחות עליהם. תראה, תכף תראה, אני אראה לך מה קניתי. ואז אני אחליף לדמות שאני רוצה לשחק איתה, כי איתה לא בא לי לשחק עכשיו. תראה את הסקין שלי, קבל את הציצי. Follow my lead, dears. לא, צריך לראות מהצד, נעשה מהצד. Is quite severe. תראה איזה סקין, אה? גם את זה קניתי, כי זה היה בהנחה. 3, 2, זה סקין יפה. objective. גם אתה יודע, בתוך העיגולים שלי יש לי עיניים, שזה העיניים של המסכה. כן, מגניב. שמתי לב. היא אפקטיב עליי. תכף אני צריך להחליף לדמות של המילפית. סילי מהפנים, איך היה בסרט. טוב, מה, אני לבד כאילו? אני לא מבין. סע אחורה, סע אחורה. הכל בסדר, אני פה איתך. כאילו מה, אנחנו אשכרה לבד, איפה כל הקבוצה? הכל בסדר, chill out. אז איך לפרוץ אותם? לא משנה, לא משנה, בטל. סע אחורה, סע. רן, יש גבול, כפר עליך, אני טנק, אני צריך להיות כאילו... הטנק שלהם לבד, הטנק שלהם לבד. הטנק שלהם מתה. יופי יופי, הרגתי פה, עשיתי פה דאבל קיל. מה, מבטיח הטנק שלהם גרועה, היא סתם בוטית. כאילו ביחסית אליי, אתה מבין? אני באמת משחק טוב איתו בזמן האחרון, אני אומר לך. בכלל עם הסקין הזה, וואו. Just a few steps away from him. Keep pushing. Barrier initialized. What is that melody? היי, הבת זונה, זאת השנייה מתה. In a short distance, we will have a breakthrough. Over there. לא, גם הם התחברו אותם מהאולטיות בכלל. בן זונה, לא הספקתי לעשות את היכולת שלי שתופסת. Just a minute. טוב. The enemy's barricade is כן, תראה. תראה את הסטאט שלנו לעומת כולם. Maybe a different angle. enemy discovered. בסדר, הילרי תחת שלה מתה. מתה, שניהם.
לא יודע מי חושבת שהיא יפה, היא פאקינג מטומטמת אחת. בוא אליי. בוא אליי, לא, תלחם נגדו. ראית את האבן שזרקתי? הכל טוב. אולטי. The barrier cannot withstand much more. ירד לנו מהר. Team is close to taking the lead. מה, הוא מת? יופי, עכשיו הוא מת. וואלה, הם לא טובים. Over here. תראה את הסטאט שלנו. Hostile marked. המרסי עוד שנייה מתה. יופי. Your team has לא, זה טעות. Satellite vector. אתה קליים עוד שנייה מתה? מתה, יופי, GG. Exerting force on the barricade. מת, סורי, רק הצלחתי להרוג אותו רק אחרי. וואלה, אני לא עושה קרי לקבוצה. Just off the boots. Enemy discovered. וואי, אתה יש להם אחת הגרועות שראיתי, באמת אני אומר לך. What is that melody? כן, הוא לא יודע, באמת הוא לא יודע. הוא לא יודע מתי לעשות פוש, מתי ללכת אחורה. סע אחורה, סע לי מאחורי השילד. בוא. בוא אליי, אלן, איפה אתה הולך? בוא. הכל טוב. לא, נתקעתי בעץ, קוסומו, רגע. בסדר. פה טים פייט. יש להם מתה הטנק שלהם? מתה, יופי. Accompanying the robot. יופי, מתו. זהר. וואו, אשכרה, בטעות פגעתי בו בכלל. מתו. How you would. הטנק שלהם באמת אין להם מושג מה היא עושה. Robots moving תראה את השילד שהיא שמה עכשיו ברנדומליות. סע אחורה. אני מנסה להגן עליך, סורי. Enemy has claimed the robot. ועזר, סורי. לא, ניסיתי, זה גם טעות שלי. הופה. Escorting the robot. יופי, מתו. Time to waste. וואלה, הייתי קרוב מאוד למות. אני קרוב גם לאולטי. אנחנו יכולים לעשות ביחד ואז יהיה מטורף. כאילו אני אעשה קודם ואז אתה תעשה ואז כי האולטי שלך מה שהוא עושה, הוא עושה לוקדאון הרי לאנשים. נכון? approaching the final destination. יש לי אולטים אתה יכול. אתה פה? פספסתי. לא צריך אותו, אני גם ככה יותר טוב ילד. סורי, אלן, אני מנסה להיות על הטנקית, לא יודע איך זה. לא, אנחנו בסדר לגמרי. מה, ראית איך הרגתי את המרסי הדפוק? תראה את הסטאצ, מה אנחנו מטורפים, תראה איך איזה גרוע היא. זה עושה ירייה שהיא יכולה לחדור זה, והיא עושה דמת כזה תוך כדי זמן. זה אבל מבטל לך את היריות המהירות. אני אבל דווקא מעדיף את זה, הרבה מעדיפים את זה. כי זה פשוט הופך לך לסוג של סנייפר. כי גם שאתה מוריד איזה 150 פלוס. בסדר, ביטלתי. לא, אני ביטלתי לו את האולט. 10 seconds remaining. מתתי, סנמק, איזה גרוע הייתי. טוב, אם יש לך אולט, תנסה להשתמש בו מאחורה. לא, תנסה להשתמש בו כדי להעיף אותם, כי עכשיו זה כאילו הטים פייט. עכשיו זה מי שמנצח בפייטים האלה, מנצח במשחק. נסה כאילו, כמה שאתה יכול, לא יותר מדי. לא, זה לא... אל תעשה. אתה יכול לעשות.
כאילו מה שאתה מרגיש. פספסת? We've got him. כי אתה צריך לחכות עד שזה יעשה לך מבט של זה. של גולגולת, אתה לא יודע? לא. איזה זין, אני נראה לי מפסידים, אנחנו נראה לי מפסידים. Lucky shot. Heldenstern. אני באמת מנסה, אבל כאילו... מתה. מתו, ג'י ג'י. Victory. תראה את הסטאט שלי, יא דפוק. אתה נגטיב, אלן. Pardon. הכל טוב. Play of the game. מה היא עשתה? כן, הייתה איתנו. מה רואים פה? דאבל קיל. איך תפרה? לא, זהו, דאבל. אמרתי לך. תצביע לי, הייתי טוב. וואו, תראה, 3 דקות הייתי על האובג'קטיב. Epic. איך הוא יותר טוב? ממש. מה יש לך? סחבתי אותנו, יא דביל. I'll take the credit. אין לי כוח לאמיתי, התייאשתי ממנו. סיימתי את הבטל פאס פה. אמרתי אני חייב לסיים, אמרתי. חרשתי בעיה כמה אחרונים. הייתי איזה 20 בתוך איזה 3 ימים. הוא חרא, אמרתי לך, למה קנית אותו? תחזיר. Choose your map. לא את הלגו, בטלפילד. 6, יש עליו 50%. 6. טוב, סורי, יאללה. יש לך עד העשירי להחליט, עד העשירי. יש, אין לך בסים אולי. תבדוק. Arriving at match point Gibraltar. יאללה, אני אשחק קצת איתה, עם המילפית. וואלה, מה אתה אומר? לא מאמין. כן, לא שווה. אתה צודק. תראה איזה נשק יש לי. איפה אתה? Let's אתה רואה שהוא סגול? shall we? Wasted time is not among the luxuries I can afford. כי האדום לא מתאים לדמות. לא, לדמות. I won't let this כן, רוב הסקינים שלה כאילו הם סגולים כאלה, זה, בגלל זה. I'll be ready. אז אני את הסוויץ', אמרו לך להחליף, אל תחליף, שיזדיינו. אני מפעיל גם מזגן. כי הם גייז. No, no. הנה, אתה רואה עכשיו אומר לך לא. No. למה? אל תקשיב להם. זה לא כולם, זה אותו אחד, לא? לא, בשלוש... באותה קבוצה בטח. קפץ עליה בנזונה. נו יא מניאק, תמות כבר. יופי, תודה. עשה לי מהפנים. כי רק אני עושה משהו. יופי. דר, לא, מה הוא עושה? נודר, איזה מצומחמים, אני חצי מהגייס פה. עשה לי מהפנים, משמן. הכל טוב, צ'ילקס. אני גם אבל.
יש לי גם אולט עוד שנייה. מה יש לך? וואו, אני משיג אולט שמאי רצח, אתה דפוק. גם אתה אבל. כי האלים שלך טובים. Confidence is a flimsy shield. זהו, יש לי כבר אולט. We need to move the payload. הנה, אני פה. אני אין לי נידחון, אני אחת למיליון. הם מעלינו קצת. סע לי מהפנים ישר, אומייגאד, אני מת. אני לא מת. טוב עליהם, טוב. היה לי, ידעתי האמת. סורי. נודר זה שרמוטה. גם עוד שנייה מת, אבל וואלה הוא לא טוב. איפה האלים? הופה. אמת, מתתי. וואו, אשכרה לא, איזה גרוע. נודר? מה? הוא יכול לבלוע את זה? לא ידעתי. זה דפוק. עשיתי דאבל קיל עם האולט שלי. תהרגו אותם. אבל מה קטי? מה אני אעשה? כן, בסדר, צ'ילק. איפה כל האלה? הכל טוב עליהם, הכל טוב. יש לנו עוד זמן, יש. אני בא, יאללה חבר'ה. כל הבאס... מה? זה פשוט שילד לאורך כל המפה, אתה פשוט תעבור את זה, זהו, זה כל האול שלה. היא פשוט שמה אותו חרה, לא, היא שמה אותו חרה. מקריה אותה זה נחמד, אבל היא לא יודעת להשתמש בו כנראה. זה... מה, מעל האולטי שלך? זה כמה אחוז אתה נכנס אחרי שאתה משתמש באולטי הבא. תמותי הבת זונה. זהו, 25 זה המקס. מה יש לך? אני משלשל עליהם. תראה את הסטאצ. וואי, הם מלא פה, לא טוב. סורי. וואי, הטנק שלהם דוביל, תראה מה הוא עושה, פשוט בא לשם. היא באה מאחורה, הייתי פה. מה זה, נודר הם גרועים. גם לא יש אולטי, יש לו אולטי. ידעתי, נודרת, יופי אלן, יופי. אחורה? איזה עוז גרוע עשה. הכל טוב, תירגע. בן זונה, אכל לי את האולט, אני לא מאמין. בן זונה. וואי, באסה, הייתי טוב. אני גם הייתי, הכל טוב. וואי, הטנק שלהם אחד הגרועים. אתה מבין שאני טנק, תראה איזה טנק טוב אני, כל טנק שאני נגדו באמת מפסיד לי כרגע. תודה. די, מה, מבטיח אני טוב. אפילו נודר על זה. סע לי מהפנים, לטמבל. הוא מזיין אותי אבל. בסדר, הוא מת. וואי, מבטיח הם לא יודעים מה הם עושים. חצי מהזמן הם לא יודעים מה הם עושים. למה אפל עוד לא זז? אני פה אשכרה איתו. סע לי מהפנים.
אתה לא, סע אחורה פשוט. בת זונה, אני גם עומד למות. אין, לא יכולתי, שהיו 4 עליי. Ultimate almost charged. A challenge presents itself. Payload stalled. אתה יודע, טוסס. אני לא אזרק איתך הרבה, עד 11:30. עוד 40 דקות כזה. כדאי, יש לי מחר בגרות, גם אני צריך קצת לחזור על החומר. יש לי אולט. לא מאמין, חסמה לי טעות בת זונה. איזה בסה. תבואו להזיז את הפלוט, צריך לפחות 3. מתה. יופי, אנחנו מנצחים, הכל טוב. הם לא מספיקים להגיע. חיטים קיל נותן עוד כמה שניות. זהו. אתה רואה? תראה איזה כוסית אני. מה, איך אני לפלוף דה גיים? מפתח איך? מה היא עשתה פה? קיל, דאבל קיל. טוב, טריפל קיל. טוב, נו. דאבל קיל. זה הכל? מה? מפתח? מה? מה? יו, אני בהלם, זהו. תצא מפה, התחלפתי עצבים. כן, מה זה? הייתי טוב, באמת הייתי טוב, מה? רוצה קצת 6 נגד 6? לוטבוקס, יאללה. כן, זה רק, אפשר לקבל שם רק אפיקים. כן, זה פשוט של האיבנט, הכל טוב. קולוסיאום, אח שלי. וואי, איך אני אוהב קולוסיאום? אחד המפות. אני לא אוהב פוש, אבל קולוסיאום זה מפה טובה. אתה רואה מה? כן, לא עשית הצעה לפינטר. תעשה הצעה לפינטר, בפרום. Now arriving at Ilios. טוב, בא לי שרק איתו. מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה להיות? תהיה מישהו שעושה דמג' או שאתה יכול להיות צ'ילר, אחד מאלה. 3, 2, 1. כן, אתה יכול להיות איתה. אנחנו די סבבה כאילו עם כל הדמות. שמעת? את הערבית הזאתי? כן, כי היא המצרית. טוב, עצוב פה שאני ישראלי, אה? סתם, לא יעשו, זה יותר מדי שנובים מהקלוקת. Activating the barrier. תראה, גם עם הסקין של ארנה, אוי. הופה לך. היא תעשה שם רזייב, בת זונה, ידעתי. איי, כל העולם עלי אייל. זינו אותנו קצת. I aim to devastate. זה פה איתה. היי. לא, תחליף דמות תחוף, זה באמת תחליף דמות, אין קשר לדמות הזאת. לא, אבל אתה לא יזרק איתה. תראה, אפס, נודר איזה אפס. גרד לאוזן, זה לא טוב.
נו, תראה שוב, יא קוקסינל. אני גם מת אבל, אני גם מת. לא, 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 לא. Time to teach these Oh, מזל. birds some manners. אתה יודע, בן זונה זה טוב, איזה שרמוטה הוא. נדבר יופי. מה יש לך? אני טוב. שתי הטנקים שלהם עליי פה, כי עשיתי פוש כמו דביל. גם הפוש הזה אחד היה לא קשורים היה. אבל בסדר, זה מה יש. מתה, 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 מתה. לא, לא, זה לא, הוא תמיד היה חזיר אחד. היה חזיר והיה זה. והיה זאתי שחיכתה אותי, כמו במשחק קודם. Nano boost administered. עכשיו היא החליפה. לא, לא החליפה, זה לא שאיתנו. לא יודע, הטנקה שלהם, זאת... היא אחת הגרועות, מבטיח היא אחת הגרועות. אני באמת אחת הגרועות, אומר לך את האמת. יש גם את זה בדיוק, את זה עם החצים. שאני לא יודע איפה הוא כל הזמן. אבל הוא בן זונה, הוא טוב. יופי, מת. הוא מת, הוא מת. יש לי אולט, אבל אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו. אפס, אומייגאד, אני מת. אני לא. מי אתה? מי אתה? אתה יכול להתחפש? אתה פשוט זה מעלה לך אותם, את האנשים דרך הקירות. כן, כן, באמת חרה. Helden sterben nicht. כן. Stay alive. No one can hide from my sight. Best round. One. אני ידעתי. It's high noon. וואלה, קליל. 1-0. גם תראה, מצאתי רק פעם אחת. יש לו מישהו שלא מתה. באמת? וואלה, יפה אלן, באמת יפה. They have this coming, so let's give it to them. שלחתי את עמיתי שישאל אותך מה זה לבנדר ריליישנשיפ. But I suppose you will אין לי כוח, הוא לא מבין, הוא מטומטם. הסבירו שזה מערכת יחסים שהגבר הוא הומו ומחביא את זה שהוא הומו. כמוהו, תכתוב לו כמוהו, כמו שאתה, תגיד לו ככה. I can smell victory. מה עם הזה של הגיור? אתה עושה את זה בסוף? מתי אתה מתחיל, אתה יודע? אמרתי לך שאתה יכול לגיוס למרץ? לי, למרץ. חודש שלישי. אני מת, מודה, אני מת. אומייגאד. טוב, אני מחליף דמות נראה לי. נראה לעשות מאוד צ'אנס ואם לא אני מחליפים. פוסט אמו. אתה יודע שאתה סנייפר. אתה מודע לזה שאתה סנייפר.
יואו, הם עושים פה פוש מטורף, אני אפילו לא מצליח להגיב. לא, גם הטנק שאיתי לא עושה כלום נראה לי. Careful. למרות שהיא לא יודעת, היא באמת גרועה, היא באמת גרועה. לא מאמין שהרגע אותי בזמן שהייתי בעוז, לא מאמין. איזה זין בעין. וואי, אני לא מאמין, איזה יצאתי. מה, אני אחליף? טוב, אני מחליף. חבל, למה? מה נעשה? אני לא יכולתי לעזור לך אפילו. It's getting interesting. בסדר, הכל טוב. תבוא. Insects. טוב, אולי יש לו יכולת שעושה לעצמו הילים, בגלל זה הוא אני אשגיב. מתתי, נדיר מתתי. אימא, לז. וואו. כן, כן. גם לא הצלחתי להגיב בגלל זה. וואו, איזה זין. טוב, זהו, אני נפות הראונד. בסה. אתם באמת כמה גרועים. באמת אני לא יודע איך, אבל בסה. Loss. Complete. Score 1-1. הלאה. להיות... מה? Do look lively, מה זה עשה כרגע? לא יודע מה קרה פה. אני חוזר לדמות הראשית שלי. אין לי זין. תכף ראשון חד. מה היא רוצה המתוקונת שלנו? לא לטוב תגיד לה. 4, 3, אני רוצה שתגיד לה בשמי. 1. Round עלינו. 3. Capture the objective. תחליף דמות. טוב, נו, נוותר לך. למה קקה? כן, באמת שנו, אני אתן לך את הכבוד. את הסטאצ לא רואים, אבל פשוט אתה יכול יותר. Back in action. Always climb, never fall. Setting a hold. Haven't had enough? They've got numbers on us. מדבר, מה זה? מה, אני לא יכול כבר, די. גם יש לי עוד שנייה אולט, די, הם גם לא טובים, מבטיח שהם לא טובים, הם סתם נצחים, די כבר, אני כבר. יש לי אולט. די, באמת לא טובים. כאילו אני יותר טוב, תראה את הסטאצ, אתה רואה את הסטאצ? תראה את הדמג'. זה של טנק, זה כמה דמג' עשו לשילד שלך, חסמת כאילו. תראה, אני כמעט לא כפול, אבל אני הרבה יותר מכולם. יש לי אולט. דאבל קיל, אני גם עוד שנייה מטבע, אני 7 HP. Can't be stumbling now. לא, אני לא אמות כנראה עכשיו. מתו, כולם מתו. עשיתי 4 קילים. אבל זה לא יהיה פלוף דגן, כי לקח לי זמן לעשות. וואו, איזה עצבים. תבוא, אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים. ואנחנו השתגענו, אין לנו יותר בנים. רק הולכים ומשתנים כל הזמן.
אז תבוא. נודר, איזה בן זונה הוא, די כבר. הוא גם לא טוב, הוא לא... סליחה, האמת שהוא היחיד שטוב אצלם. זהו, הוא ציוון אותי, הייתי חייב להרוג אותו. I'll get him תמי את next הפה time. שלך, בת זונה. Kitsune guide you. What is that melody? אני מת, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אלן? תלך תעשה מתוק שלי. יואו, קשה לי. יואו. כאילו אני הטנק היחיד, אני לא מבין איפה הטנק השנייה. Give me another go at it. Take this. איפה הטנק השנייה, נודר? מה זה? מה זה תהיה ניפה? וואו, באמת אני לא מבין זה. תראה את הסטאצ, 16,000 דמג' 14,000 דמג' לשילד. ואיפה הטנק השנייה? אין טנק שנייה בגלל זה, איזה יופי. לא, עזוב כבר, אין לך למה, כבר הפסדנו. Guess I gotta It's be high better. noon. Drone deployed. Eyes on the sky. איזה באסה, נודר הייתי הכי טוב פה. הסטאצ שלי מטורפים כאילו, באמת. Play of the game. מה עשית? מה עשית? כל האוט שהיה יפה מאוד, נגיע לו. בלעדיי. קוקסין, אלא המיט הזה. נו. מה הוא רוצה? Winner. Excellent. גם זה, אתם לא תצליחו לטוס, עזוב. תבחר דמות. בסדר, זה בוא, אני לא הייתי מתלהב כל כך לטוס איתכם. Vote for a map. למה אין לך כסף, יעני. כמה עשית חודש? אני 4. סתם עשיתי 3-8. Into Samoa. מה התפטרת? עבדת חודש. רוצה לעבוד אצלי? טוב, תעדכן אם אתה רוצה, אני תשלח לי את המנהל. תשמע, אתה גר רחוק, על זה, כן, אתה צודק. כן, אתה צודק. אתה צודק. אני גר רחוק. כמה זה רחוץ, אז כמה עיר. יאללה בית מקיבי. Climb, never fall. One. Round וואי, אתה בוט, אתה משחק דמות שאשכרה יש להם בוט, יא אפס. Let's get this show on the היהיהי. מה זה זה? יש להם את. איך אני אוהב לעשות בולי לטנק? כן, זה הווידו מייקר שלהם, והיא גם מתה. עשיתי כבר טריפל קיל.
מי שיכול לבוא לתפוס את הפוינט, אני רוצה לעשות קיל. אוקיי, למה אני לבד על הפוינט אבל? לא משנה. הטנק שלהם גרוע רצח. וזה שקט פתאום? הטנק שלהם לא יודע מה הוא עושה נראה לי, באמת אני אומר לך. לא, הוא מנסה לעשות פוש, שתכף הוא יעשה, תראה. תראה בדיוק, אמרתי לך. לא, הוא לא ימות כרגע, הוא תכף ימות. תראה, הוא בא אליכם, ואני על ההילרים שלו, קשה לי, אני קצת מרגיש לבד, לא אשקר. וואלה, הוא הרג מישהו? כל הכבוד. לא מאמין. נו! יופי, כייסו לי, טוב, תודה. בסדר, אני מרשה לך. רק כי זה אתה. זה לא אתה כייסת, עכשיו כייסת. לא, שניהם כייסת, לא משנה. רק עבודה עליהם. תראה את הדמג' כבר התחלנו. וואלה, אני אומר לך, הוא לא יודע מה הוא עושה. אני אומר לך, אין לו מושג, לא נראה לי פעם שנייה הוא משחק עם הדמות הזאת. פשוט, זה ברונז. לא יודע, לא מתכונן האמת. אני מדמות, זה אולט טוב נגיד. זה אולטת נגדי של השני עשה, חשבתי שלנו עשה. יופי אהלן, יופי. וואי, הטנק שלהם גרוע. יש לי אולט, בוא נראה מי בא. אני גם. אני רואה. Score 1-0. יופי, הטנק שלהם יצא. למרות שלא יופי, כי עכשיו יבוא מישהו יותר טוב. מה יש לך? הגרוע. זה רואה הגרוע. סתם הם מסתלבטים עליו. דום זה מי שהניגה שהיה שם. קוראים לו דום פיסט. אני חסקין יותר יפה לדמות? 4, 3, 2, 1. סקין קצת מכוער. Round 2. Capture the objective. אתה יכול לקנות. Victory is within. לא, מהכסף של המשחק, דביל. הכסף רק הלבן. לא, אני בזבזתי כבר, ואני דווקא מאושר מהבזבוז. אוקיי, עכשיו זה מישהו שטוב נגדי. סוג של. אין, מה זה עדיין הזה? מתתי. זין. אני לא זוכר מי טוב נגד הדמות הזאת. לא משנה אם אותה. אני לא זוכר מי טוב נגדה. וואלה, פעם משחק ראשון שאתה יותר קילים ממני. זה דמות כיפית. היא קלה יחסית גם למשחק. הוא נפל. בן זונה, הוא יותר טוב ממני, לא נעים לי להגיד. אני לא יכול, אני קצת לבד. כאילו, אני מרגיש לבד לפחות. לקחתי את האגרו. עשה אחורה, עשה אבל. הטנק שלהם מתאבד, לפרוטוקול. בסדר, הרגתי אותה. אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים. טוב, הטנק שלהם יחזב אותי, לא משנה, הוא לא כזה טוב. הוא אפקטיבי נגדי, אבל הוא לא כזה טוב. עומד למות את נצלם היה. לא, מה היא עושה? נודר שמה היא עושה.
אומייגאד, אני גם אבל. בן זונה, הם היו 4 עליי, איזה זין. Their forces outnumber our own. כן, ראיתי, בסדר. אתה יודע, הדמות שלך יכולה לטפס. בכלל פשוט נקרא רווח ארוך. כאילו יש גבול מסוים לכמה שיכולה לטפס, אבל עדיין יכולה לטפס. There is still much I must do. Eyes on a target. יש לי אולט, אני מתלבט אם לעשות. Heals coming up. Ash here. לא שמתי לב, רוי, תודה שאמרת. What is that melody? Allah till me! מתתי, אבל זיג'י. Round 2. סורי, מה היה, מה? 我が敵を食らう。לא הצלחתי להגיב אפילו. נראה לי מחליף דמות. Score 1-1. Double kill. אוקיי, אני טוב איתה. איתו לפחות, כאילו. That your hardest battle is yet to come. אבל לא, אני כאילו, אין לי מה לעשות I נגדו will במצב הזה, best נגד any הדמות השנייה. enemy, no matter how strong. And what of the enemy within? I greet you. מה אתה לא מגיע? 1. Round 3. Capture the objective. טוב, לא נורא, מתוק Now שלי, for הכל the בסדר. final round. And a memorable one, I hope. היי. Crafting a barrier. מה זה הולך? Eyes on a target. כן, כמו דון כאלה. איפה הטאג שלהם? אני לא מבין. עליי. אבל הוא לא טוב, הוא מת. אבל גם אני מת, וואי, אני חייב לי מאיתה. A sign of mastery. אני יודע. Enemy in sight. צרחת לי באוזן, יא דביל. Negative. נבהלתי לי רגע. טוב, יאללה, עכשיו אנחנו מזיינים אותם, כי אני עכשיו בנשי יחסית טובה נגדו, נראה לי. אז לא שהוא לא באמת יודע לשחק. אבל עדיין, זה סתם מעצמנתי עכשיו. אז מתקשרים אליי, אין לי כוח לענות. Serve by design. My arrows fly true. מה הקשר של האולט הזה? הוא בא לאחור אותן שלהם. נראה את אוטיס. Can't take my eyes off of you. מה טעות? בסדר, אבל הם גרועים, הם מפסידים.
I cannot give up yet. בן זונה, יופי יופי יופי, איזה אול טוב. Allah till me. אומייגאד. זהו, שתי. וואו, הם פשוט כולם עשו את כל האולטים של הקבוצה. שלי, אנחנו עוד שנייה מנצחים, הכל טוב, רק צריך לתפוס לאיזה 10 שניות. יש איזה פחות אפילו. There is still much I must do. יש לי אולט. איזה זין, זה רק פגע בו ועכשיו הוא ישבור טעות, זה זין. הופה הופה, הוא מת, אחד מת. יופי יופי יופי. יופי. בסדר בסדר, ניצחנו כנראה, 99.9%. ניצחנו בית. תעשו אליי. Play of the game. כן, הכי חפלוף דה גיים, תראה איזה טוב אני. Empowered איזה ליפי. perfection. Make way. רגע, עברו לי גם את כל הכלים, זה זין. Pristine construction. הלו. מה? Epic. כן, אני מתלבט אם לבוא. מתלבט. Simple arithmetic. כן, אבל אני לא מת על האוכלוסייה. האמת שאני כן הזמנתי מראש ליאן, אני לא הזמנתי מה אני. כן, אבל לא יודע איפה אני נמצא את עצמי שם, את מבינה מה אני אומר? כן, אני יודע, גם יהיה לי זי ומי לי זה. כן, אבל לא בא לי להיות כל הזמן רק עם בנות, הבנת? וואי, אם זה חברה אחד, עדיף לי אולי באמת לא לבוא. Vote for your map. לא, אין לי בעיה איתם, פשוט אני לא חולה עליהם, בוא נגיד את זה ככה. לא, אין שלא, בסדר. אם אני אבוא נביא מזומן, אני אחליט מחר בבוקר, גם ככה, יש לך מחר בבוקר גם עליין, לא? ליאן, מה מתעשה איתכם? איתך? כלום? Welcome to Circuit לא ידעתי שגם את בת. ראיתם איזה הצעה עשיתי? ליאן, ראית איזה הצעה עשיתי ליאן? תודה מתוקה. ליאן, את מקנה כי אורי לא הציע לך. כן, אבל גם ככה כאילו, הייתי אמור, אני אגיד לך מה, הייתי אמור לעשות את זה לפני, וכל הזמן העזותי של הריקודים עקבה אותי, אז אמרתי לה פשוט שכבר אני עושה, אני ככה לחכות שכאילו תגיד לי שזה סבבה, ועשיתי. Cheers, love. It's time to save the world. קניתי לה פרחים, פשוט לא איתך. אני אשלח לך את זה, קניתי אחד היפים. כן, כן. We must all find a cause worth fighting. לא, אני נכניס אליך. מה אמרתם? הייתי, אבל לא עושה לה מאפן, הוא חיכה כאילו את מישהי שמישהו אחר עשה. 4, 3, 2, 1. לא, לסכום עוד צק, אין לי מה להגיד. Escort the payload. מה? לא שלחתי
לא שלחתי לאחרים, שלחתי ליאן, סתכלי. אני יודע, ראיתי, גם לא כזה נורא, 180 שקל, כאילו, זה לא כזה נורא. כן, עדיף שלא. כאילו, באמת זה יפה. גם עשיתי שלט. לא עזרו לי, נראה לך? למה אני יודע, אם זה היה בכלל שלי, לא הייתה מבינה. כן, בדיוק. וואי, לא זוכר בכלל מה רשמתי. יאללה, טעות ראשונה. הפוך, טוב, את לא משמעותית, נכון, אני שונה אותך. עזבי, עם קנה, עזבי. עם קנה פשוט, עזבי. כן, עשיתי משהו כזה, אני זוכר. ויאללה, אנחנו לא אותם אנשים. Not a hair out of place. מה, יאללה, את מגזימה, נודרת מגזימה. וואי, נודרת מגזימה. Sharper than words. אז תביא לי, זה אני ארשום עכשיו, גם ככה תמיד לך הדעה גנרלית, לא? לא, עכשיו אין לי כוח, אני גם תכף אני פרסם בגלל החרה, אז אני על 8 בבוקר אני אגיד לך מה, אני הייתי אמור להיות בחצר צפון, וביטלו לי אותה, כאילו אחרי שאמרתי לעמית, החלפתי עם מילן בקיצר, אז זה בטוח אחת גדולה. הייתי אמור, ההורים שלי כלבים אמורים לנסוע היום, אבל הם כאילו ביטלו לנו את החופשה לגמרי, אז עזבי. מילה מנצל, אבל כאילו זה הגיוני. כן, הם עברו משהו להיות ביחד במסיבת סיום או משהו, לא? לא יודע, אמא שלי, לא יודע, אין לה בעיה. בואי, אנחנו לא מתים על משפחת ביטון. לא ככה. לא, אין לנו משהו, כאילו, לא אמור להיות לנו משהו נגד אחד. לא, רק עם ביטונים רבנו. מה? כן, אז אנחנו לא מבין את המשפחה שלהם, הם חיים מסרט כזה פחות או יותר. לא, הם לא שונאות אחת עצמם, אבל עדיין, אני יודע שכאילו לא... לא, האמת שאני סבבה יחסית, כאילו... בוא, אני מאחורי הגב כן, אבל בפנים אני לא אגיד לה כלום, מן הסתם. אבל גם בוא, אין לי אינטראקציה איתה, היא לא מגיעה, לא ראיתי אותה איזה חצי שנה. כן, יש לי בכלל בגרות כאילו, באמת אני שואל. יש לה בגרות בכלל? אוקיי, סיימה הכל. וואלה, מפתיע. לא, באמת, היא לא מגיעה, מה? לא ראיתי אותה באמת כזה הרבה זמן. טוב. מה קרה? מה כניסה היום אמור להיות איזה הופעה? סתם, אין לי מושג. מה שאתם עושים בסיבוב הזה? הלכתם רוצרת? איזה? אז האימה החדש הזה? Let's try that one more time. שאומרים שהוא טוב רצח. אני רוצה, עדיין לא ראיתי את הסרט של מייקל ג'קסון, צריך. ליאן, את לא מבינה אבל מה זה מייקל ג'קסון. ליאן, זה ביוגרפיה, לא מאמין. זה ביוגרפיה, ליאן, את יודעת.
הבנתי. טוב, תנו לכם בסרט. לא, אני אענה. אולי אני אלך. מה זה נותן במחר? אני בא אבל בשמון. לך איון? כן, חזרתי לבגרות, לא הבנתי. בסדר, נראה. אני באמת מתלבט. לא, זה לא זה פשוט שגם לא יודע אם כמה בא לי, כאילו, להיות... לא יודע, בקיצר אני אראה. גם יאללה, תופסים אותו, כל הזמן הוא עושה קופה. לא, נראה לך. גם כל הזמן הוא עושה קופה, אז מה הקטע? נודר. נודר. הוא עושה קופה עלינו, אז מה הקטע? סתם אפס. איזה עושה פחות קופה? אלי, שכחת בן אדם. כן, בואי, אבל יש קופה ויש קופה, הוא עושה נראה לי הרבה כסף. 120 שקל למה שאתה עושה בבית לך. אלין, אבל זה 70 אנשים לפחות, בואי. די, כמה עולה אלכוהול? די. אוכל, להזכיר לכם זה אוכל להביא לך שנה שעברה, הביא לך פלטת פירות. Nano boost administered. Powered perfection. נועם. Dragon consume you! או שזיו אמרה לי, לא זוכר מי אמר לי, אבל פאקינג פלטת פירות. Start by design. בטח. כן, כזה נראה לי, כזה... בואי, הוא מחפש מי להזמין. לא, תזמין אותי גם יומיים לפני, כמו את ליאן. אבל היא אומרת שלא, כאילו לא אכפת לה לבוא. יאלי, לא יודע. מה זה עם יאלי? לא נראה לך, הוא עושה את זה בשביל לעשות קופה, בואי. צריך רק מי הבן אדם. לא יודע, הוא כנראה בגלל נועם, אני יודע מה? Back again. Did you miss me? הוא כאילו חשב מי יכול לבוא ולהביא לי כסף. טוב, יאללה ביי. היי אהלן, סורי ששמעת את כל זה. מה, אנחנו מנסים נראה לי, שמע, יש סיכוי טוב. הם לא כאלה טובים. כן, בסדר, אבל פעם אחת, גם אני, אבל מה יש לך? עשיתי 4 קילים פעם אחת, זה דביל. אמרו, אם אין לי פלייאוף דה גיים, אני סוגר. אם יש לי עוד פלייאוף דה גיים, אני עושה אולי עוד משחק. אני מתלבט, אני כבר מאוחר. לא, הפוך, אם אין לי פלייאוף דה גיים, אני לא סוגר, ואם יש לי, אני סוגר. היי. כאילו די, אומייגאד, איזה שטות, נודר. לא. איזה, וואו, ההילר שלנו מטורף, נודר. אבל אני מת, וואו, איזה בסה. מתתי. וואלה, הפנק שלהם גם טוב, לא שקר. אני בא. מה, עם מי אתה משחק? יעזוי. כי לקחו לך את הדמות? Crafting a barrier. כן, אתה טוב אתה. טוב, יאללה, צריך באמת כבר לפרוץ אותם, יאללה, יש עוד דקה, זה כאילו כמעט... זה הפייט האחרון. די, אוי איזה זין, לא נפח כבר. אני יודע שהשרמוטה זה אחד המעצבנים. Right back up again. 30 seconds remaining. Let's get a move on and finish this. די, איך מתתי? איך? שמתי שילד! שוב, הפסדנו. סורי, מתתי פשוט כמו טיס בגלל זה. או שלא. תקדמו. אני בא, אני מנסה להגיע הכי מהר שאני יכול. אבל בוא, אני טנק. ג'י, יופי, וואו, כל הכבוד. יפה, אלן. ראיתי, רק את הטנקים באולטי, כל הכבוד, ראיתי.
Play of the game. נודר אני... מה זה? איך? מה היא עשתה? נודר, מה היא עשתה? עשיתי 4 קילים. מה היא עשתה? איזה פלייס די גיים. אני נשבע בי. מה היא עשתה? תדפוק, עשתה קיל אחד. Epic. וואו, אשכרה קיל אחד היא עשתה. שמע, אני בהלם, אומר לך את האמת, אני בהלם. No, you shouldn't. טוב, יאללה, נראה לי אני סוגר עלינו. כבר מאוחר, תשחק קצת אם אתה רוצה. לא יותר מדי, לא יותר מדי. נשחק אולי מחר. מה? וואו, זה אלי הסורסי? איזה באסה, אה? כבר זה לא נדיר, אתה יודע. בוא, כי זה כבר לא... וואלה, מה אתה... מה אתה אומר? מה אתה אומר? טוב, יאללה, יאללה, נשקע. נשחק בעזרת השם מחר, יאללה, לילה טוב.